טוב חברים, ברוך הבא, ברוך השבים לעוד פרק בהון בסלון, והיום איתנו שלו כהן. אהלן. אז אני גם רוצה להגיד, מה זה תודה שהסכמת להגיע אלינו היום? אח שלי, אני מה בטוח זה? שאתה בימים סופר עמוסים כמו כולנו, ופינית ככה מהיום שלך שעה להגיע אלינו, אז זה סופר סופר מוערך. אנחנו משתדלים להביא את הטופ של הטופ אלינו כל הזמן, ולשמוע סיפורים מעוררי השראה. אז בוא רגע, לפני שניכנס למה הולך להיות היום, ספר לנו קצת על עצמך כזה, תן לנו איזה בריף כזה קצר. מאיפה להתחיל? מאיפה להתחיל, תשמע, אני מה? שלו כהן, בן 25 עוד מעט. גר פה בגבעתיים. וואלה. ופשוט מכור להשקעות, אחי. זה משהו שמהרגע שגיליתי אותו הבנתי שאין אחורה, כאילו זה היה בלתי נמנע פשוט. הבנתי שזאת הדרך היחידה שאני יכול לחיות החיים כמו שאני רוצה לחיות אותם. בדיוק. מטורף. וכאילו, וספציפית אבל שוק ההון. אתה יודע, כן. שוק ההון כאילו... האמת שהתחלתי מקריפטו. מה אתה אומר? אני עדיין מעריץ מאוד גדול של קריפטו, אבל אין מה לעשות, אחי. כשאתה מתחיל לצבור הון, וכשאתה מתחיל להבין עוד כיוונים, לאן אתה יכול ללכת עם כסף, זה כבר נהיה לא כזה אקטואלי, בוא נגיד ככה. תקשיב, שוק ההון באופן כללי, לי מרגיש, אנשים פה יודעים, אני נדלניסט, בסדר? אני איש נדל"ן, אבל אפשר לפתוח פה איזה אז התחמם פה, חברים. התחמם פה כבר. זה הראש וראש הכי גדול אי פעם, אחי. אנחנו ניגע בזה, יהיה לנו ממש, נקדיש לזה אחלה של ספוט כזה בפרק הזה, אבל אני חובב שוק ההון גדול, בסדר? אני חושב ששוק ההון זה... אתה מבין, אתה מצליח להבין איך העולם עובד, נכון? שוק ההון זה כאילו, איך העולם, הכל תלוי בשוק ההון. מרווחיות של חברות, למספרים, לתשואות, לריבית דריבית, זאת אומרת, הכל מתחיל ונגמר שם, והעולם הזה ענק ומטורף. דרך אגב, אולי זה יפתיע אותך, אבל אני ממש לא אכפת לי מכל הדברים האלה. אז מה? אני לא מסתכל על הדברים האלה בכלל. אז למה? תשאלתי בהמשך. וואו, נשמור את זה וניגע. צרתי אותך באמצע, אבל תינה צריכה את זה בכוכבית, אבל אני מאוד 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 שונה מכל מה שאתה רואה היום, ברמת מה מעניין אותי כשאני בא להשקיע במניה, או לסחור אותה. אני גם מאוד אוהב מסחר לטווח קצת יותר קצר, לא בהכרח תוך יומי, אבל גם קצת יותר קצר. ואני אף פעם לא קורא דוחות, ואף פעם לא קורא חדשות. זאת אומרת, אתה טכני, אתה מבחינתך לעצום עיניים. אבל גם בטכני, אני הכבשה השחורה מהכבשות השחורות, אחי. גם בטכני, אני לא מסתכל על מה שכולם מסתכלים. לא מעניין אותי הקו הזה, או הציור הזה, או האינדיקטור הזה. זה כאילו, אתה צריך להיות חתיכת אידיוט בשביל לחשוב שאינדיקטור, או תבנית, או איזשהו קשקוש על גרף יעשה לך כסף. אתה לא יכול לצפות שבלי שתפעיל גרם של מחשבה, אתה תעשה מיליונים. זה משהו שלא, אם זה היה ככה, אחי, תסכים איתי, שלא היו מנקי רחובות, לא היו אנשים שצוללים כבישים, בונים בניינים, הכל היה קל, כולנו היינו עשירים, לא ככה? האמת שזה מעניין. כאילו יש בזה משהו, אני משתמש הרבה במובינג אברג' לממוצע נע, אני חולה על ממוצעים נעים, אני עובד עם ממוצעים נעים, אני עושה סווינגים כאלה, חמודים כאלה, לא עכשיו אתה יודע, תכף מדבר על... איזה כיף זה להיכנס לעסקת סווינג שפועלת טוב, אה? אין כיף כזה, איזה ריגוש. אתה מסתכל פתאום חודשיים, 3 אחורה, אחי, אתה אומר, וואו, איזה סכום, איזה כיף היה להרוויח אותו, כיף לי להרוויח אותו, לא עשיתי כלום, כאילו. אבל אתה יודע מה, בוא נתעכב על זה שנייה. ספר לנו רגע על השיטה שלך, תכף ניגע רגע במה, כאילו, איך אתה יודע מה, הגיע ילד צעיר בן 19 שעכשיו מקשיב לנו, הוא רוצה להיכנס לעולם שוק ההון, מעניין אותו וזה, מה היית ממליץ לו לעשות, ואז תיגע בשיטה שלך, כי לפי מה שאתה אומר, אתה כבשה שחורה של הטכני, אז לא יודע אם היית ממליץ לכולם להתחיל ככה. תשמע, אני אגיד לך משהו, בחיים, אני אצא שנייה משוק ההון, ואני אקביל את זה לסיטואציות שיש לנו בחיים, כל אחד צריך לשחק עם הקלף שלו, אתה מבין? בסוף, כל אחד והיד שהוא מקבל, אם אתה נולדת לאבא סופר מיליונר, שיש לו חברת על, כנראה שהדבר החכם בשבילך יהיה לעשות, זה להיצמד לאבא שלך ולעשות, אתה יודע. מה שהוא עושה. להמשיך את המורשת שלו. כן. אז בחיים סוף של דבר כל אחד והקלף שיש לו. אז זה מאוד מאוד משנה מאיפה הבן אדם גם מתחיל. אם עכשיו אתה בא ומתחיל מנקודה שאתה בא ממשפחה שיש לה כסף ואתה רק צריך את הידע ואתה יכול להתקדם, זה כיוון אחד. אבל אם אתה בא ומתחיל ממצב של מהאפס, מההתחלה של ההתחלה, בוא נלך על ה-use case הזה, שבן אדם מגיע ומהאפס של האפס מתחיל ממינוס, אחי, ולא מתחיל מזה, בדיוק כמו שאני התחלתי, כי אני מכיר את הסיפור הזה מעצמי. אז המסלול הוא מאוד מאוד פשוט. קודם כל, גיל 19, זה גיל נורא צעיר להתחיל. אני גם התחלתי בגיל 19, אבל אני עברתי איזושהי טראומה כלכלית שגרמה לי להבין שאני לא אסיים את החיים האלה בלי כסף. אז אם אתה בן 19, בתור התחלה, תחשוב שנייה קודם כל, השקעות לטווח ארוך, תקרא אולי אבא עשיר אבא עני, אני לא צוחק, אני מתכוון לזה, זה ספרים של רגע של חינוך פיננסי מינימליים, אתה יודע, שמפילים לך את הסימון הראשוני, ומשם להגיע קצת לאיזושהי בשלות מנטלית, בסדר? עכשיו, לא סתם אני אומר את זה, כי כשאתה מתחיל להתעסק בכסף, וכשאתה מתחיל לקחת סכומים מסוימים, שעבדת עליהם קשה, ולסכן אותם בעסקאות, זה משהו שהוא יכול מאוד מאוד להשפיע לך על הקבלת החלטות. תסכים איתי
כשאתה פיקח, אתה עושה החלטות הרבה יותר טובות כשאתה שיקור, נכון? בטח. אז אני משווה שבתוך עסקה אתה כמו שיקור, בסדר? בגלל זה תמיד לכל עסקה שאתה נכנס צריכה להיות לך תוכנית מראש, שאתה יודע איך אתה פועל בדיוק, פועל צד אחרי צד, מה יקרה אם המחיר יעלה לפה, מה יקרה אם הוא יורד לכאן, מה יקרה אם הוא הולך נגד התוכנית שלי, תמיד צריכה להיות לך תוכנית מסודרת איך אתה פועל. אז פרקטיקה קצת, לאותו ילד בן 19, אני ממליץ ממש ללמוד ולהגיע למצב של בשלות מנטלית. אז לפני על לעשות כסף, לפני הזה, היית קראטה קיד? בטח. מה הוא עושה בקראטה קיד? הוא אומר לו, בוא, תראי את המייל, תשים את המייל, תוריד את המייל, תשים את המייל. והוא נגנב, איך אני אעשה ככה, איך אני אפוצץ את המכות, את האלה שהפריעו לי, איך אני אעשה ככה, איך אני אגיע ככה לבשר. הוא לא מבין, אבל זה פשר החיים, וזה נכון במניות, וזה נכון בעסקים. קודם כל, הבסיס של הבסיס. אם אתה בן אדם שהוא במהות שלו, חסר סבלנות, אז אתה לא תצליח להחזיק עסקה לאורך הרבה זמן. אם אתה בן אדם שיש לו יותר מדי גרידיות, ואתה בן אדם גרידי, אתה לא תצליח להגיע למצב שאתה רווחי, כי אתה כל הזמן תסכן עוד ועוד ועוד כסף. אז בשלות מנטלית זה משהו שהייתי עושה לפני בכלל שאני נכנס לתחום, לאותו ילד בן 19, תעבוד על עצמך, תפתח הרגלים טובים, תלמד רגע שנייה להיות בן אדם שהוא ברמה מסוימת בפנים שלו, בשיח העצמי שלו, ואז רק תיגש לשוק. וכשאתה ניגש לשוק, אתה צריך להבין שנייה רגע, יש כל מיני כיוונים. עוד פעם, אני הכי ממליץ להתחיל מהרחב לצר, השקעות לטווח ארוך. מבחינתי יש אנשים בגיל 16 צריכים להשקיע ב-S&P ובנסדק וגם בביטקוין, השקעות לטווח ארוך, לשים ולשכוח. זה הדברים הכי פשוטים שיש, אתה יודע, סרטונים, אתה רואה שעת סרטונים, אתה יודע איך להשקיע לטווח ארוך. נכון. אחר כך, להיכנס לסווינגים, זה דבר שמאוד ממליץ. סווינג, מי שלא יודע, זה להיכנס לעסקה שמתחילה ונגמרת בין שבוע לשנה. כן. אוקיי? ואז יש מסחר לטווח קצר, שזה עסקאות או תוך יומיות, קונה ומוכר באותו יום, או עסקאות שנמשכות כמה ימים גג שבוע. זה הדבר הכי קשה והכי מורכב, עדיף להתחיל מהסוף להתחלה. מהשקעות לטווח ארוך, סווינגים, מסחר לטווח קצר. אז וואו, אז קודם כל, אחי, מהמם, כאילו, כן. אמיתי, אני אומר לך משהו בזה, אם אנחנו יוצאים פה פרקטיקה, ילדים בני 19, קודם כל הדבר הכי חשוב, זה נכון, לא קשור לעסקים, מנטליות, ללמוד גם קצת להכיר את עצמך. אני הרבה חבר'ה לפעמים באים להתייעץ איתי משוחררים וזה, אני אומר להם, לך תתבלבל. בדיוק, וואלה, לך תתבלבל זה טוב. לך תתבלבל, לך תירח עצים, אתה יודע איזה שטויות עשיתי לפני הגעתי לעולם עסקים? אני לא רוצה, אחי, הלכתי, ניסיתי משחק, ניסיתי, מה לא ניסיתי, אחי, הופעות, וניסיתי, הייתי אפילו ניצב באיזה סדרה, ניסיתי עולם ומלואו. תשמע, יש משהו ממש ממש יפה, זה בן זונה ללכת לעשות משהו ולהבין שהוא לא בשבילך. נכון, בטח. כי אתה מבין, זה גם התקדמות. עשית משהו שלא בשבילך, זה גם התקדמות, כי אתה מבין, אוקיי, את זה אני לא אוהב. אז עכשיו אני יודע גם מה לא לעשות. ואז מפה אתה למדת בטח כאילו מה אתה כן רוצה יותר. בדיוק, זה הדבר שהוריד לי את הסימון. מה היה אחד הדברים שהוריד לי לסימון? פתחתי איזה חנות, איזה אתר אינטרנט עם סטיקרים, להדביק סטיקרים לאוטו, סתם, רציתי סתם, באמת משהו גרוע לחלוטין, קשה לגמרי, אבל כל כך נהניתי מהתהליך. אפרופו, את אותו פרויקט כזה קטן בסטיקרים, עשיתי עם שותף שלי, שהוא עד היום רציתי כבר 7-8 שנים. אתה מבין איזה עולם קטן כאילו? איזה טירוף, אחי. טירוף. אז אם אנחנו יורדים לפרקטיקה, עבודה מנטלית על להכיר קצת עצמך, איפה אתה טוב יותר, איפה אתה טוב פחות, אתה יודע שאתה חסר סבלנות, אתה יודע, מהמם. שמע, ואם אתה רוצה גם טיפ פרקטי לשליטה מנטלית, בטח הרבה אנשים שומעים את זה, חושבים שזה סמה ולא מבינים מה. כן. כאילו, רסמי עכשיו, אתה שמן, לך למכון. אתה שמן, אל תאכל את הדבר הזה שאתה רוצה לאכול, תרזה, כאילו תכנס לכושר. למה? לא בקטע של דימוי גוף, בקטע של משמעת. זה עבודה מנטלית. אתה סולל לרוץ, אתה כל החיים שלך פחדת מריצה, זה לרוץ. אתה יודע, בעיקר, אני שמתי לב לפחות על החיים שלי, שרוב השינויים ורוב ההתקדמויות המנטליות שהיו לי, באו מתוך ספורט. ועכשיו אני לא איזה ספורטאי גדול, כן אחי, אני אפילו שונא להתאמן, שונא ספורט, כאילו חוץ מטניס פאדל אחי, אתה לא תמצא אותי נוגע בכלום, כן. כאילו. ומתוך המקום הזה של לעשות דברים למרות שאתה לא רוצה, ולהבין מה זה לעשות דברים שכאילו עכשיו אני אעבוד קשה, לא יצא לי שום תוצאה, בהמשך רק אחרי איזה חודשיים 3-4 אני אקבל תוצאה, אלה דברים שפרקטית יכולים להביא לאנשים, התקדמות בפן המנטלי, לא סובל לקרוא ספרים, אני לא סובל לקרוא ספרים, 10 עמודים ביום אני אקרא את הספר הזה, למה? כדי לעבוד על עצמי, כי בסוף, אתה יודע, היום יש לך את העסק הזה, היום יש לך את העסקה הזאת, את המניה הזאת שאתה מחזיק, את ההשקעה הזאת, כל הכלים יתחלפו, הכל יתחלף, אבל דבר אחד בחיים יישאר איתך תמיד, וזה איך שאתה מדבר עם עצמך, מי שאתה, זה תמיד ילך איתך לכל החיים קדימה. ההשקעה הכי טובה שאתה יכול לעשות זה בעצמך. לספורט יש קשר חד משמעית לכושר גופני ונפשי, יש קשר, קורלציה מושלמת. ספורט בשבילי זה,
אתה אמרת שאתה לא אוהב ספורט, אבל בשבילי זה לא סובל, אחי. מוצר חיוני. באמת? ברמת... אתה דוחה אותי, אתה חתיכת סוטה, אחי. ברמת חיוני, ברמה של כמו לצחצח שיניים. אשתי לא מבינה. יש לי בבית תאומים, בסדר? בני 10 חודשים של בריאים, כן. איזה יופי. ואני ישן, אחי, בוא נגיד, ככה. כל שעת שינה אני מנשק אותה, נקרא לזה ככה. אחי, קם ב5 לפנות בוקר, הולך למכון, לא מוותר לעצמי, כמה שעות שינה ישנתי. כן, אז בשבילי זה תרפיה לגוף, אז בהמשך אני לא אשקר שכשאתה נכנס לזה, אתה מבין את היתרונות, כאילו זה הופך את היום שלך ליותר טוב. כשאתה קם בבוקר ומתחיל אותו באימון, לעומת בוקר שאתה קם ואתה מתחיל אותו ב, לא יודע מה, גלילה רנדומלי בטלפון, היום שלך לא יהיה לו את אותה תוצאה. אם אתה מסתכל על כל יום כמו איזה נגיד מבחן, ובכל יום כמה קיבלתי היום מתוך 10, 8, 7, 6, יום שמתחיל באימון, תמיד יקבל ציון יותר גבוה, כי יש איזשהו סוג של גלגל כבר שרץ. אז אם אנחנו חוזרים רגע חזרה לפרקטיקה, לעבוד על עבודה מנטלית, להתחיל בהשקעות לטווח ארוך, במדדי סל עולמיים כאלה. כל בן אדם צריך להשקיע לטווח ארוך. מי שלא משקיע לטווח ארוך, חתיכת אבל. באמת, אני לא צוחק איתך. ההשקעות לטווח ארוך זה המינימום של המינימום, של המינימום של המינימום. באמת, זה כאילו, בוא נגיד עכשיו חסכת כבר את הכסף, אתה כבר חוסך כסף כל חודש, לא יודע, כולם חוסכים כסף, תגיד אפילו 500 שקל. אם אתה לא משקיע את הכסף הזה, 500 שקל, אנשים לא משקיעים מהפחד לסכן. אתה לא רק אתה מסכן יותר בזה שאתה לא משקיע מאשר בזה שאתה כן משקיע. כי אם אתה לא מסכן, אם אתה לא משקיע, אתה מסכן את האופציה שלך להרוויח פי כמה וכמה וכמה לאורך הזמן אם היית כן משקיע. אחי, אנשים, אתה יודע, זה לא זה, הם לא יודעים. אנשים לא יודעים, לא מכירים, וזה כל כך פשוט, זה פקטור, זה להשקיע 500 שקל, להתחיל במשהו כל חודש, במדדי סל עולמיים כאלה. תקשיב. זה עניין פעולה של שעה שאפשר ללמוד אותה. אין, מי שאומר לא יודע, הוא חרטטן, זיין את השכל, אומר לעצמו את הדברים האלה, כדי להימנע מהאימות, עם רגע לשבת שנייה, וללמוד משהו חדש, ולצאת מאזור הנוחות. הנה אני אומר לך, כשאני ישבתי יום אחד, להבין רגע, אני אמרתי, טוב, השקעות לטווח ארוך, אני כל כך מאמין בזה. חלס, כאילו יש לי קהל, יש לי קהילה, אני רוצה לתת להם את הדבר הזה, כאילו מי שלא משקיע מבחינתי, הורס עצמו את החיים. אז אמרתי, טוב, איך אני אכין להם, ואיך אני אבנה להם איזה הדרכה, ומה אני אעשה, אני רוצה לתת את זה בחינם, ואני רוצה שזה יהיה הכי טוב, ואני אכין הרבה זמן. נשבע לך, אחי, זיינתי את המוח, לא הצלחתי להגיע ליותר מ-55 דקות של הדרכה. למה? וזיינתי את השכל, אחי. ובאמת אמרתי שם דברים שלה מעבר, והראיתי שם מאחורי הקלעים, ופתחתי איתו חשבון משחק, הכל והראיתי לו הכל מה. לא הצלחתי יותר מ-55 דקות של תוכן לתת. יש אנשים שמוכרים על זה קורסים שלמים על כאילו להשקיע. מה אחי, לא חזרת, שמה, השם ישמור אחי, שלא נתחיל. אז הנה, אז אוקיי, אז לא ננקוב בשמות. באמת, זה הכי פרקטי בעולם, הכי פשוט לשים את הכספים שלך בשוק ההון. כל כך קל, זה כל כך קל אחי, באמת. רק צריך לחפש בגוגל ברמה כזאת. לגמרי. וספר לי רגע, כאילו, איך נראה היום שלך? איך נראה היום שלך במסחר נגיד? כי אני אגיד לך את האמת, אני גם אם הייתי בורח ממסחר לטווח קצר. למה? למה אני הייתי בורח מזה? כן. יש לזה, זאת אומרת, זה מאוד גובל להימורים בסוף, אחי. למה אתה אומר את זה בעצם? כי כשזה לטווח קצר, התנודתיות של מחר יכול, לא יודע מה, פתאום, לא יודע, להתפרץ איזה קורונה פתאום, או פתאום איזה מלחמה עם איראן, יש דברים שלא תלויים בך שיכולים להפיל ולהזיז את השוק. יפה. לטווח כזה קצר, בטווח יומי או טווח אפילו שבועי, זה בעיניי משהו שאני באופן אישי לא הייתי ממליץ לאף אחד לעשות, כאילו, מה זה לאף אחד? לא הייתי ממליץ לחבר'ה שבתחילת דרכם, או חבר'ה שרוצים לעשות כסף גדול, להתעסק במסחר יומי. יפה, אז אתה אומר מסחר יומי זה הימורים, לא הייתי ממליץ לאף אחד לגעת, תתרחקו כמו אש. אני אגיד לך מה אני חושב על זה, בתור אחד שדווקא התחיל את הדרך שלו ממסחר יומי, סבבה, ובאמת היום אני כבר לא מתעסק כזה הרבה במסחר יומי, אבל אני בכל זאת אגע בזה, ואני אסביר לך למה גם הדעה שלי הפוכה משלך לגמרי. תראה, כל דבר בחיים לא משנה במה תיגע, הכל מה שנקרא ספקולטיבי, הכל הימור. הימור זה משהו שאתה נכנס אליו, שאתה לא יודע בוודאות מה תהיה התוצאה. בסדר, לצורך הדוגמה, זה שאני עכשיו אשתה את המים ואני אבלע אותם, זה לא הימור, זה 100% יקרה. זה שאני עכשיו יעלה לרכב ויגיע הביתה בשלום, זה ספקולציה, זה לא בהכרח יקרה. יכול להיות ש99% שאני אגיע הביתה, אבל זה ספקולציה, זה לא 100% יקרה. היום אתה בעל עסק, וזה לא העסק הראשון שלך, ואתה יודע מסביבך כמה פעמים ראית בעלי עסקים קמים ונופלים. סטטיסטיקות אומרות את שלהם, ובסוף, מה זה הימור? זה משהו שנמדד על פי מספרים. אם הרי זה היה 100% הצלחה, זה לא היה הימור. אז לבוא ולהקים עסק, 90% אתה נכשל. לבוא אפילו אתה יודע, אני הולך איתך על המסלול הכי בטוח, על הדברים הכי גאוניים בחיים. הורים, עכשיו, אתה יודע, הילד גדל בבית עם הורים, 51% מהאנשים בישראל מתגרשים. מה זה? אתה מקים עם אישה, בית, משפחה, חשבון בנק משותף, ילדים, 50% סיכוי אתה מתגרש. אז אתה מאמר את כל חצי מהממון שלך על סיכוי שאתה תתגרש בסוף. אתה מקים משפחה הכל, אתה בונה כן. מעבר לזה, אתה עכשיו הולך, סתם דוגמה, אני אלך איתך על סטודנטים. כמה סטודנטים לומדים תואר ולא באמת עובדים בו בסוף?
עכשיו, עוד פעם, שם בצד את הנושא של תואר לא תואר, אבל בסוף אנשים הולכים, עושים פעולה שלוקחת להם 4 שנים, 100-200 אלף שקל, ולא פועלים בתחום של עצמם אפילו. זה לא אימור. בסופו של דבר, כל דבר שאתה נוגע בו בחיים האלה, הוא אימור. עכשיו, אימורים אנחנו עומדים באחוזים. מה זה אימור שאתה יכול רק להפסיד בו? זה אימור שאין לו תוחלת חיובית. לצורך הדוגמה, בוא נלך עכשיו אני ואתה לקזינו, נשחק רולטה. מה הסיכוי שלך לנצח ברולטה באחוזים? פחות מ-50%. עזוב רולטה, בוא נשחק בלק ג'ק. אתה אוהב בלק ג'ק? אתה נראה לי בחור של בלק ג'ק. בוא נשחק בלק ג'ק. מה הסיכוי שלך לנצח בבלק ג'ק? פחות מ-50%. מה שאומר שככל שתשחק יותר, הסיכויים שלך להרוויח יורדים. נכון. כי הסבירות היא לרעתך, לטובת הקזינו. אחרת, אתה יודע, אם הקזינו היה מפסיד, לא היה קזינו. יפה. עכשיו, בשוק ההון ובקריפטו ובמסחר, זה לא ככה. כי הסבירות היא יכולה להיות לטובתך. אתה רק צריך להיות לא בבון. זה מה שאתה צריך להיות. אתה רק צריך להבין איך אני שולט על עצמי. כי יש דבר שנקרא edge. פה נגעת, זה הנקודה שהצית את ההקדמה הזאת. אבל זו הנקודה. זה נכון לגבי כל דבר בחיים, אחי. גם בעל עסק הוא צריך להיות לא בבון. אם הוא רוצה להצליח, הוא צריך להיות יותר חד מהבעלי העסקים המתחרים בו. יש אבל איזשהו רציונל, זה כאילו, יש איזשהו רציונל בקבלת החלטות בעסקים, רציונל בקבלת החלטות בהקמת משפחה וזוגיות. במסחר יומי, יש דברים, זאת אומרת, אתה צריך לפעול כנגד האינסטינקט שלך בצורה, להיות נכונה, לחשוב כמו... אבל גם בביזנס, אחי. כמה פעמים פיתרת עובד שלא רצית לפטר כי אתה אוהב אותו, אחי? אתה מבין? כי אתה התחברת אליו. כמה פעמים יצא לך לשבת עם מישהו ברעיון עבודה ולהגיד, וואלה, הייתי יוצא איתו לבר, אבל לא הייתי מעסיק אותו בחיים. תראה, אני אומר דבר... הקבלות החלטות הקשות הן בכל דבר בחיים, כאילו, זה לא... אני מסכים, אבל אני אומר דבר כזה. בוא נגיד לבן אדם שהתחיל את דרכו בעולם ההשקעות, אם זה בנדלן או בשוק ההון, או הוא מתחיל עכשיו להשקיע לטווח ארוך, לא, מי שבתחילת דרכו, לא הייתי ממליץ לו להיכנס לעולם של המסחר. אני דווקא כן, אתה יודע למה? כי כל שאר המקומות, אין לו מקום בהם. מי שמתחיל את הדרך שלו, בלהבין איך עושים כסף מכסף, בהתחלה, אני לא מדבר על אנשים שיש להם כסף. מי שיש לו כסף, סבבה, זורם איתך, שיתחיל בנדלן, זה מי שיש לו כסף, תפדל. מי שמתחיל מנקודת האפס, אין לו באמת, אף אחד לא פותח לו את הדלת, הוא ילך ידפוק בדלת, שלום, אפשר נדלן, אפשר לבוא, אפשר להיכנס, לא, לך 250,000 שקל, 150,000 שקל, שלום, אפשר לפתוח עסק, משהו, לא, לך 50,000 שקל מינימום, בלי לדבר עד שאתה תראה שקל. במסחר, היום התחום הזה כבר כל כך מפותח, והוא כבר כל כך נגיש, אני באמת אומר לך, אני ראיתי לא 1, לא 2, לא 10, לא 100 אנשים שהתחילו עם $100, בנו את עצמם, בנו ביטחון, בנו יתרון יחסי מסוים על השוק, שהביא להם תוחלת חיובית, שהם יכלו לנצח יותר מ-50% מהפעמים, ואז ככל שהם משחקים יותר, הם מרוויחים יותר. ובאמת, כאילו, בסופו של דבר, מצאו גופים שיהיו מוכנים להביא להם כסף, עבדו עם כסף של אחרים, בלי התחייבות, ואז עשו את הכסף לעצמם, והתחילו לפעול קדימה ככה. ולא פעם, לא פעמיים, והנה, ביני לבינך במדינת ישראל, תצא עכשיו החוצה לרחוב, אנחנו נמצאים פה בבורסה, תרד עכשיו למטה, אני מניאק, אם אתה לא תמצא מתוך על כל 1,000 איש כאלה, 1, 2, 3, 4, 5, שעשו בדיוק את זה. כי זה משהו שהוא כבר מאוד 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 נגיש. הידע היום נגיש. נכון. אתה רק צריך להיות עוד פעם, לא אבל ולא לקנות מהבחור של הלייפסטייל, אלא לקנות מהבחור שאשכרה, אתה יודע, מראה ביצועים ונותן ערך. והכסף הוא גם, הוא לא כל כך מורכב, היום יש גופים שנקראים נוסטרו שנותנים לך כסף. כן. ואתה יכול להתחיל לזוז, אחי. ובגלל זה דווקא לצעיר, למה כל כך הרבה צעירים נמשכים לתחום הזה? כי בכל תחום אחר הם באים וכאילו אף אחד לא פותח להם את הדלת. מסכנים, הם באמת רוצים לטרוף את העולם. אין, אתה עם 20,000 שקל שלך, שהשתחררת עכשיו מהצבא, נגב את התחת, אחי, סליחה, אתה לא יכול לעשות כסף עם 20,000 שקל, זה לא בחשבון. זה סופר נגיש, זה נכון. זה נגיש ולא צריך איזשהו תואר אקדמי, או לא צריך איזשהו להתפנפן עכשיו באיזשהו רעיון ולהתחבב על בוס. אתה יכול ללכת, לפתוח ולפעול. שזאת גם הבעיה. שמה? זאת גם הבעיה. נכון, זה גם לטובה וגם לרעה. צריך לדעת, אנשים חושבים, זה כזה, אבל אתה אמרת, צריך לדעת ממי, ואיך, ומה, לקחת בעל מקצוע. עוד פעם, אני חושב שבחיים יש מאזניים, שהצד אחד זה רף כניסה, כמה כסף צריך בשביל להיכנס. והצד השני זה הקושי להצליח. אני חושב שככל שהרף כניסה יותר גבוה, ככל שצריך יותר כסף בשביל להיכנס, הקושי להצליח בזה יותר נמוך. וככל שהרף כניסה יותר נמוך, מה זה אומר? שיותר אנשים בפנים, נכון. ואם יש יותר אנשים בפנים, יותר זה יותר תחרות. קשה, ויש יותר תחרות, וזה יותר מורכב, יותר קושי להצליח עולה. מסכים. ובגלל זה אני חושב דווקא, שנדלן שמור לעשירים, הוא לא באמת, נדלן אמיתי, הוא לא שמור לאלה שאין להם באמת כסף, הוא שמור לבן אדם, שיש לו את המינימום כמה מאות אלפי שקלים, סלש יכולת החזר מאוד גבוהה חודשית. זה כאילו או שאתה פה או שאתה פה. והחבר'ה שניגשים לתחום הזה, אני אומר לך, אני פשוט פוגש אותם ביום יום, זה או בן אדם שבא לו
לעזוב את כל מה שהוא עושה בחיים, ולעבוד את השעה, שעתיים ולהיות חופשי, או בן אדם שהוא ממש רוצה לבנות את עצמו, והוא לא יכול בשום מקום אחר. כל דלת שהוא דפק עליה, אין, סגור, כאילו אין לו מאיפה להיכנס לא מהחלון ולא מהדלת. אז זה סוג של אנשים נדל"ן, נשים את זה בצד, מתייחס לזה, נענה לך את זה בצורה קצת יותר, מה שנקרא אחראית, לא תוך כדי תנועה, אבל... אז אתה אומר שמי שבדרך כלל מגיע ללמוד, להיכנס לשוק ההון, זה חבר'ה שהם קיבלו ברקסים, או בלי הרבה אמצעים. חבר'ה הצעירים שמתחילים. תראה, אתה עושה איזה, אתה מבין בהצעות. בסוף זה הצעה בת זונה, אחי. מה מציעים לך? תשב תלמד שעה, שעתיים ביום. זה הצעות שאני מציע, כאילו, כי אני מאוד מאמין בהצעות האלה. תשב תלמד שעה, שעתיים ביום. תעשה את זה במשך מספיק זמן. אל תהיה כבש, אל תחשוב שאתה תוך 3 חודשים תתקשר. תעשה את זה במשך מספיק זמן. תיכנס לזה במיינדסט של כאילו על הזין שלי, גם אם זה ייקח 10 שנים, אני לא פורש מזה, כי זה יכול לשנות לי את החיים. תעשה את זה מספיק זמן, תשב חצי שעה, שעה, שעתיים ביום, לא יותר מזה. כמה שאתה יכול, אל תתעייף מזה. פשוט תבין שאתה צריך לרוץ פה מרתון. וזהו, כאילו, ותעשה כסף מהבית, בלי בוס, בלי לנסוע, בחופש, בלי תלות, כאילו. אחי, אני אוהב את עולם העסקים, אני מאוד אוהב את עולם העסקים, מאוד מאוד מחובר אליו. ואני חייב להגיד לך, שיש קסם מטורף, רק בידיעה, רק עצם זה שאני יודע, שאני יכול לקפל הכל, ולעשות מה שבא לי, מתי שבא לי, זה נותן לי את הנחת הזאת בחיים. זה כמו... אני אף פעם לא מרגיש בכלא, כי אני יודע שאני יכול תמיד לעשות בלחיצת כפלור לצאת ממנו. נכון, זה תחושת ביטחון, להיכנס לעסקים, להיכנס לעסקאות. זה כמו אצלי, אני יודע שאני לא צריך שום דבר בחיים. לא עובדים, לא שיווק, לא זה. אני רק צריך טלפון ומחשב, ואני יודע לעשות כסף. זה התחושת ביטחון. זה נותן לך חופש. נכון. עכשיו תחשוב שאתה יודע לעשות את זה בישראל. אם אני עכשיו אזרוק לך לא יודע מה. ארצות הברית. באיזה... איפה שאני אזרוק אותך, אולי ארצות הברית אתה תצליח, כי בסוף אני חזק. אוקיי. אבל אם אני אזרוק אותך, אחי, בתאילנד, אם אתה עכשיו בחול, ולא בא לך לחזור עכשיו, למה בדיוק עכשיו בתקופה הזאת, עכשיו הבוס שלך אומר לך, תשמע, אני חייב אותך דחוף, יש לחץ בעבודה, תקדים, תחזור שבוע יותר מוקדם, או שאתה בא לך להאריך, ואתה צריך עכשיו, אפשר בבקשה להאריך את החופשה שלי, כמו איזה מסכן, אתה צריך עכשיו להתחנן להאריך את החופשה שלך. תשמע, זה משהו שהוא מנתק אותך מתלות. ולדעתי, כמה שאני אוהב עוד פעם, אמרתי לך, אני מאוד אוהב את עולם העסקים, מאוד מעריך אותו, ואני רוצה לעשות עסקים, עד שאני אהיה בן 90 הכי בא לי לעשות עסקים, אבל עדיין, שום עולם לא מצליח להביא לך את היכולת הזאת לנתק הכל, ולהיות בעל שליטה על האם אני מכניס או לא מכניס כסף. בלי שאף אחד בדרך יפריע. אין מידלמן, אין בן אדם באמצע. וואלה, זה דרך הסתכלות מעניינת לראות את זה. כאילו, זה נכון שזה דרך הכי פשוטה והכי יעילה לעשות את זה, אני מסכים חד משמעית, אבל יש אנשים שמנהלים... היא לא פשוטה. ברמת, כמו שאמרת, הגישה, להיכנס ולנסות ולעשות, ברמת הזה. להתחיל זה עכשיו איזה להיות איזה מתכנת על, או להיות איזה, זה העניין של קל. אבל יש אנשים שיודעים לעשות עסקים גם בלי איזושהי תלות, גם בחול ובדברים כאלה. יש אנשים כאלה. אני לא יודע אם זה המקצוע היחיד שיודע לעשות לך, לנתק, כמו שאמרת, מהמציאות. תראה, אני, בגלל שאני בתוך עולם העסקים, ואוהב אותו ומעריך אותו, אני בטוח בזה. כי עדיין יש לך תלות בלקוח, או בעסקה שתבוא, או בעובד, או בשיווק, או במחירה. וגם למרות שיש לך את הסקילס האלה, לפעמים יש דברים שהם לא תלויים בך, כמו שינויים בשוק, חוקים, מיסים. אז כאילו, גם עסקים יכול להביא לך חופש, ויכול להביא לך נחת, ויכול להביא לך לחיים, את כל מה שאתה רוצה בשביל לחיות חיים מדהימים. אבל לי ספציפית, פשוט אני בן אדם דפוק בראש, אני לא יכול שאומרים לו מה שעושים, מה לעשות, אני לא יכול שאומרים לי, תזיז את זה מפה לפה בלי סיבה, אני לא יכול כאילו, תמיד את הדברים האלה, זה אוטומטית הלכתי לתחום הזה, כי זה התחום היחיד שכאילו, אני יכול פאקינג לעשות את הכסף שלי, בלי שום בן אדם, one man army. הרעיון הזה כל כך כאילו, זה מה שקנה אותי, זה מה שהכניס אותי לתחום. אני מבין אותך, זה מטורף, אני רואה כמה פשן יש לך לדבר הזה, זה מאוד מוערך, רואים שאתה... דרך אגב, שתדע, אני גם אגע פה באיזשהו נושא, שתוכן אותי מבפנים, מאוד בא לי את החופש. הרי למה נכנסתי לתחום הזה? אני נכנסתי למסחר והשקעות, בשביל לעשות כמה שיותר כסף, כמה שפחות זמן. בשביל לא להיות חייב שום דבר לאף אחד, ולעשות מה שבזין שלי מתי שבא לי. ואז, מצד שני, גם יש בי את היצר הזה, ההישגי, שאני רוצה להגיע לדברים הכי גבוהים שאפשר להגיע בחיים. ואז נשאלת השאלה, לגעת או לא לגעת בכסף של אחרים? ללכת רגע ללמוד 2 להיות מנהל השקעות, או לא לעשות את זה? ואני אומר לך, זה שאלה, פילוסופית. אני אין לי, ממש פילוסופית, אחי, כי זה לא על הכסף כבר, זה על לאן אני יכול להגיע בחיים. אז אני אגיד לך, אתה יודע מה יענה לך על זה? אתה בזוגיות? כן. לא נשוי? לא. יכול להיות
זאת אומרת, יש איזשהו שלב שאני זוכר על עצמי, לפחות ששאלתי על עצמי, כל אחד זה תופס אותו באיזשהו תקופה אחרת בחיים, אבל היה איזשהו שלב על עצמי ששאלתי את עצמי שאלות ממש גדולות. כן. שאלות ממש גדולות על החיים, על מה יותר חשוב לי, איך אני משלב משפחה, קריירה, לא יודע מה, איפה אני רואה את עצמי עוד 10 שנה, אני רוצה להיות, לא יודע מה, על קרוון בצוק הים עם הכנסות פסיביות ולא לעשות כל בחיים שלי, או שאני רוצה עכשיו להיות הישגי ווינר, אז זה שאלות כאלה גדולות שגם, שלדעתי, לוקח זמן למצוא את התשובות עליהן. כן. לפעמים צריך לעשות מה שנקרא, להתבלבל כזה. אתה מתפקח תוך כדי הדרך. כן, אתה מתפקח תוך כדי תנועה. אבל אין ספק שלא משנה, אתה יודע, אתה יודע את זה הכי טוב. מה שתשים את המטרה שלך עליה, אתה תוריד אותה one by one. אתה יודע, היה לי איזה שיחה על מה שאמרת עכשיו. מה שתשים את המטרה שלך, אתה בטוח תגיע אליו. אז היה לי איזה שיחה, אני אומר לך, ישבתי פעם אחת עם חבר בבר. אני אומר לך, בן אדם קטלני, אחי, הבן אדם, אתה יודע לדבר, חכם, הכל, כאילו בן אדם, טיל, אם הוא היה בעל עסק, הוא היה מהמובילים בארץ. ואז אני יושב איתו, והוא אומר לי, אני חייב ללמוד ראיית חשבון, אני רוצה ללמוד ראיית חשבון. אני אומר לו, מה לחוץ לך, אחי, ללמוד ראיית חשבון? אתה כאילו, אתה בריליאנט, אחי, אתה תשב, תרביץ עבודה, תכנס לתחום, 6 שנים, 7 שנים, אתה יכול, יש ויכוח בכלל שאתה תרוויח יותר מהממוצע, אני אומר לך, כאילו, אם אתה אוהב אפילו להקפיץ כדורגל בים, כל היום תהיה זה שמקפיץ כדורגל בים, תמכור כדורי רגל, יש בכלל סיכוי שאתה לא תרוויח יותר מהבן אדם הממוצע, אם אתה באמת ננעל על זה, ואז הבן אדם כאילו יושב שם, עכשיו הפרצוף שלו אומר כן, והראש שלו אומר כן, אבל הפחד, הביצים הקטנות שלו אומרות לא, אני חייב ראיית חשבון, אני חייב שיהיה לי את המקצוע ביד, כאילו, אתה יודע, זה אחי, לעשות שיפט בין שכיר לעצמאי. אנשים פשוט הפחד מנהל אותם, אחי, זה... יש אנשים שהם דוארים, אחי. דוארים זה תכונה שגם, עדיף להיות טיפש ודואר מאשר חכם ולא דואר. נשבע שזה נכון. דוגמה קלאסית. כן. אז חד משמעית לגבי זה, יש אנשים שהם דוארים וככה מתקדמים בחיים. נכון. צריך לקום ולעשות. אחי, אתה יודע, איפה שאני גר, תקשיב, אני גר במקום יקר כאילו לגור. ובגדול, יוצא מצב, אתה יודע, יש לך את החדר כושר, אתה פוגש שכנים, יש לך את המעלית, את החניון, אתה פוגש את השכנים כל הזמן. למטה כולם הולכים לאותו בתי קפה וזה. ואני אומר לך, אחי, יוצא לי לפגוש אנשים, אני אומר לך, יצא לי לפגוש בן אדם, באמת שאלוהים יסלח לי, אחי, הוא לא היפרון הכי מחודד שראיתי, סבבה? בוא נגיד איך אומרים מהלימון, תעשה לימונדה, הוא תפוס סיני, אחי, סבבה, תפוס סיני. ואני אומר לך, הבן אדם הזה מרוויח כל כך הרבה כסף, הוא כל כך עשיר, אחי, הוא באמת מאחל לך ולי, באמת, וואו. בן אדם מטורף, והוא מהקצת פוטנציאל שהיה לו, הוא הוציא כל קמצוץ, אחי, כל גרגיר של פוטנציאל שהיה לו. ואז אני רואה אנשים שעובדים, נגיד אח שגדול עובד בחברת הייטק, אחת המובילות במשק, ואז אני רואה, הלכתי אליו פעם אחת למשרד, אז זה היה, אחי, מגרש כדורסל בתוך המשרד, חברה מטורפת, היוניקורן הראשון שהיה בישראל לשנת 2025. וואו. אני אומר לך, אני בא לשם, אני רואה טלנטים, לא ראיתי אנשים כאלה, אחי. לא, אחי, אחדות, אתה לא מאמין, כאילו, כמה פוטנציאל לא ממומש. נוגעים ביום יום בדברים שאתה גאונות, כאילו, מינימום גאונות. כאילו, אני שליש מהם באינטליגנציה, ואני פתאום קולט, פומלה ענקית שאפשר להוציא ממנה 8 ליטר מיץ, אחי, והוא מוציא 2 טיפות, לעומת האבל הזה, שגדל באיזה שכונה, שהוא כולו כזה ג'וך, מוציא מהתפוז הסיני, אחי, את המלוא הפוטנציאל שלו, אתה מבין? אבל אתה יודע, וזה ההבדל גם בין הדואר לזה, בין הפחדן ללא פחדן, בזה שפועל. אבל זה גם חוזר לשאלה הזאת ששאלנו, יש אנשים שזה מה שהם רוצים. זה השאלות הגדולות האלה שדיברנו עליהן, הם רוצים את הביטחון. ולך זה נראה לא נתפס. ואתה מתחרפן, אנשים כל כך מוכשרים יכולים לכבוש את העולם, אבל הם רוצים שידאגו להם לגנים של הילדים, שיהיה להם את הפסיליטי, שיתנו להם את הביים, ושיהיה להם את הוולט כל חודש. אתה יודע, כל ההטבות האלה, זה פשוט מה שהם בוחרים. יש את האלה, אתה יודע, יש גם המון מסכנים בהייטק, שמרגישים כלואים כזה, כמו שאתה אומר, שבסוף, אתה יודע, מצליחים לעזור ביצים. שמע, לא שהמסלול הזה רע, כן? מי שסתם הייטקיסט, מה זה סתם הייטקיסט? כבודה מקום המונח, זה לא פשוט. מי שהייטקיסט, והוא לא משקיע, זה לא יסתיים טוב. גיל 45, אתה צריך לשכוח מהעבודה, אבל מי שהייטקיסט ומשקיע, זה חיים פנומנליים. נכון, תראה. זה חיים פנומנליים. אתה תהיה מיליונר בגיל מאוד צעיר, אתה תצא לפנסיה 20 שנה, 30 שנה לפני כולם, אחי. זה פשוט צריך להיות אמצעי למטרה. כל עוד, אם יש לך אמצעי, אם להיות הייטקיסט, זה משמש כאמצעי למטרה שלך,
מדהים. יכול להיות שהמטרה שלך זה באמת לצאת עוד בגיל 35 לפנסיה, לשים את זה בחוק 4%, אתה יודע, לשים את זה באיזה פיקדון. כן, בדיוק. אותו כנ"ל גם נדל"ן, אחי, תשמע. אז רגע, שנייה. אז אני רוצה עכשיו להתקדם לסיפור, האמת שנגענו בזה מקודם, אבל אני רוצה רגע לשמוע קצת על שלב, בסדר? כי דיברנו פה, היינו פה סופר פרקטיים, ונגענו במסחר לשוק לטווח ארוך, ומסחר לטווח קצר, בקריפטו, ונגענו במיינדסט והייטקיסים, אבל יש פה משהו, אני מרגיש שמגיע במקום מאוד אישי, והייתי רוצה לשמוע גם שתספר פה את הזה, אני מכיר את הסיפור, אבל תספר רגע את הסיפור, איך מגיע ילד, אתה יודע, ילד צעיר בסוף, מגיל 19, נכון? נחשף לעולם הזה של שוק ההון, מחליט, כמו שאתה אומר, לעזור ביצים, לשים את הזה, כאילו, מה היה הטריגר לדבר הזה? איך ילד בן 19 מחליט לתפוס ביצים ולעשות פעולות, ותכלס לעשות כסף? אני לא התחלתי לעשות כסף בגיל 19, ואני לא תפסתי ביצים גם בגיל 19. ואם אתה תחזיר אותי כמה שנים אחורה, אם להיות איתך הכי כן אחי, הייתי ילד של משחקי מחשב, של חברים, שלא עניין אותי כל הדברים האלה. הייתי כאילו ילד שמנת, אחי. גדלתי בבית, אחי. אבא קבלן, אחי, אתה יודע, מרביץ תשתיות, אחי, חשמל, מיליונר, כאילו, חיינו בן זונה. עד שיום אחד, מן הסתם, אתה יודע, הכל השתנה, כאילו, כל הסיפור הזה השתנה. באמת, אני זוכר, כאילו, זה כמו סיר שמתחיל לבעבע, אחי, שפתאום לאט לאט, ואז, אתה יודע, זה כאילו ריבים בבית, ופתאום דיבורים על כסף והתלחששויות, ואז אתה קולט שמשהו לא בסדר, ואז אתה מתחיל לאבד רגע את הביטחון רגע בבית ובמשפחה, ודבר מוביל לדבר, וזה מתגלגל, ואתה יודע, יום אחד ילדים בואו למטה, אני ואחים שלי בסלון, ואמא שלך בוכה, ואתה כאילו, אחי, זו סיטואציה רעה, ואמא בוכה, ואבא מוריד את הפלסטר, איבדנו הכל, עוברים דירה, תארזו, תקפלים. מה, פה, שם, ואתה, אחי, אני הייתי ילד פחדן, אחי, זה הלחיץ אותי, מה זה? איבדנו הכל, מה נעשה, מה נגור ברחוב, הייתי תסביכן, כאילו, בצורה לא נורמלית. כמה היית? 15, כאילו, משהו כזה, לפני כיתה או ת' או י', משהו, לא, ח' או ת', אני אומר לך, ואני לחצתי מזה, ועברנו מהשכונה של הווילות לשכונה שלא נעים לך כזה, אני משם, לא נעים. ואתה יודע, כל החיים שלך, משתנים, כאילו, אנשים באים, לוקחים לך דברים מהבית, פתאום דפיקות דלת, איפה אבא שלך? אתה הבן של זה וזה, תגיד לו שאני מחפש אותו. דברים, אחי, אתה נלחץ, אחי. זה סיטואציה. תחשוב אותה, יש לך עכשיו עסק, שהעסק, אני מביא לך עכשיו צ'ק שוטף פלוס משהו, אחי, שוטף פלוס 60 פלוס 90, אתה תצפה לכמה מיליונים שיכנסו 90 ימים, הוצאת הכסף כבר על סחורה, עובדים טק, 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 מגיע זה, הצ'ק לא נפרע, בטח, מכיר את זה. ואתה עכשיו בסיטואציה שאתה חייב מיליונים. פשיטת רגל, בלגן, אתה יודע, חקירות, מס הכנסה, באים לך לבית, זה, בודקים שזה לא הסכם וזה. אני מכיר את כל הפרוסס הזה, אני הייתי מלווה חבר'ה לפשיטות רגל. אני מכיר את זה. הם מגיעים אליי, בעלי עסקים, והייתי עוזר להם להיכנס לפשיטות רגל, אז אני מכיר את זה מקרוב. תקשיב, מכיר את כל הפרוסס, מאוד מאוד לא נעים. בלי שום קשר, אתה גם הולך למשרד האוצר עם כובע על הראש, ומפקיד את הדרכון שלך, כי אתה לא יכול לטוס. אחי, אתה ילד, כשאתה ילד קטן. לא, אבל עליך בכלל זה בטח... שרגיל לרמת חיים מסוימת, כל החיים שלו אותה רמת חיים, אתה רגיל לזה כבר, זה משהו שהוא נראה לך כאילו ככה כולם חיים, ככה אתה חושב שכולם חיים ככה. אין לך מודעות, אתה ילד. פתאום הכל מתפרק. וזה דבר שהוא גורם לך להבין כמה דברים. קודם כל שעברנו מהמצב של עם כסף למצב של בלי כסף, הרבה דברים השתנו. מבית חם, אוהב ופתוח שכל הזמן מתארחים בו, זה נהיה בית סגור וקר. זה היה ככה, זה היה מיידי. כי כאילו, אתה יודע, כשהשורש של הבית, שזה ההורים, הם לחוצים, כל הבית לחוץ. בטח. כל הבית לחוץ. ברור. ואני אומר לך כמה שההורים שלי הרעיות, שהם נלחמו כאילו, וחייב להורים שאת החיים שלי, אחי, נלחמו לא יודע איך הם הצליחו, כאילו, להמשיך לגדל אותנו ולהמשיך לתת לנו וזה. אני ראיתי את הדברים מהצד, ואני זוכר כאילו, איך אח שלי נגיד היה חוזר מהצבא, והולך לאבא שלי ומבקש ממנו כסף. ואני זוכר, הייתי נשרד, מה אתה מבקש מאבא כסף? אתה יודע שהוא בחובות, מה אתה מבקש ממנו כסף? לך לעבוד. כאילו, וזה היה נראה לי הכי הגיוני, שכאילו, אם נותנים לי, אז אני רוצה כאילו גם לתת בחזרה עד עכשיו. כשהיה לו, הוא נתן לי, עכשיו אין לו, אני לא צריך לבקש בכלל. כן. ובאמת לקח לי את עצמי, אחי, התחלתי לעבוד. הלכתי אולמות אירועים, כאילו, מה המקום הראשון שקיבל אותי? ישר הלכתי אולם אירועים, שוטף כלים, 30 שקל לשעה. עובד שוטף כלים, אחי, אתה יודע, צוחקים עליך, מלצרים האחרים, צוחקים עליך וזה. אני לא אשכח יום אחד, אחי, בא אליי איזה מלצר, הולך אליי, אחי, כולו גדול כזה עם זקן וזה, אחי, כל החברים שלו וזה. בא אליי, מתחיל לקרוא לי בשמות כזה, אתה יודע, של כאילו איזה עובד זר. ואז אני מסתכל עליו, אני עושה לו, תגיד לי, בן כמה אתה? אומר לי, 23.
אמרתי לו, מה אתה עושה פה ממלצר, תגיד לי בגיל 23, היה לך מגיל 18 עד גיל 23 להבין איך עושים כסף, אתה עובד פה מלצר, אתה מסתלבט על אני ב-15 עוזר לאמא שלי, כאילו בסוף אני עושה את הכסף להביא לבית. כן. אתה עובד פה בין 23, אתה ממלצר, תגיד לי, אתה בסדר, אתה הכל טוב, וכן היה את הפלפל הזה מגיל קטן, ובאמת הבנתי, כשהחילוף הזה קרה, הבנתי משהו. הבנתי שאני לא רוצה לחיות ככה, שכאילו כולם חושבים שזה בסדר, אני מבחינתי זה לא תקין. כי אם אני עכשיו התחלתי לעבוד, אם אני התחלתי לעבוד בגיל 15, אני התחלתי את המסע, כאילו, אני מבחינתי, אני הפסקתי לבקש כסף מההורים שלי בגיל 15, התחלתי לקלקל את עצמי עם חף, כאילו, בגיל 15, ולתת בבית להורים, והכל שילמתי לעצמי, אני לא יודע מה זה לבקש כסף. וזה התחיל גם, כאילו, הגלגלים התחילו לפעול. אתה רואה מנהל של אולם אירועים, אחי, בא עם מרצדס, לבוש יפה, כולם מסביבו מקרקרים, אחי, כסף, מעמד, הכל, ואתה רואה טבח, אחי, בין 70, 62, עם שיער לבן, מרים, אחי, גסטרונומי של פסטות מהרצפה, שבור כולו. זה לא החיים שאני רוצה לחיות. אני לא אחיה ככה, כאילו, זה לא נורמלי, זה... כן. איך יראה לך חיים שלמים, והגעת למצב הזה, כאילו, זה משהו שהוא שיגע אותי, ואז אתה יודע, התחלתי לחפש דברים, התחלתי לחפש, מה אני יכול לעשות, מאיפה מביאים את הכסף, עובד בכל מיני עבודות, רואה את הבעל העסק הזה, את הבעל העסק הזה, את הבעל העסק הזה, את הבעל העסק הזה. אני אומר, בונה, בעולם הזה עושים כסף, לא מי שבתחתית הפירמידה, זה מי שבראש של הפירמידה עושה את הכסף. ואמרתי, טוב, איך אני עושה את זה? ניסיתי להקים עסק כזה של באינטרנט וזה, זה ממש לא היה לי כיף, הצלחתי לעשות מזה כסף, אבל לא נהניתי, אז לא נהניתי מעסקים, וגם ממש פחדתי בגלל מה שקרה לאבא שלי, אמרתי, לא, מה, אני צריך להיכנס לעסק, זה מסוכן, ראיתי מה קרה לאבא שלי וזה וזה וזה, ואיך שנחשפתי ככה לשוק ההון, זה תפס אותך. ואחי, אני אומר לך, כשאני ניסיתי להיכנס לזה, ובאתי לחברים, ובאתי להורים, לא היה בן אדם שאמר לי, תעשה את זה. לא היה בן אדם אחד שאמר לי, תעשה את זה. מטורף. זה היה דמיוני, אחי. זה היה להיכנס לזה בגל של חוסר ודאות, ולא היה מוכר אז אפילו. תראה איזה יופי. הטראומות, זה קצת, אני משתמש בכוונה במילים כן, כן, זה טראומה לכל דבר. אבל הטראומות הכי קשות שלך יכולות להיות הסיפור שלך. אתה יכול להפוך את הטראומה שלך להסיפור שבזכותו אתה נמצא איפה שאתה נמצא היום. יכול להיות, זאת אומרת, יש לי סתם, תן איזה דוגמה מהירה, יש לי איזה חבר קרוב, בסדר? קרוב רחוק כזה, שיום אחד בגיל 30 באמצע החיים שלו, שלא נדע טפו, קיבל... נתפס לו אגב, אלו זה משהו, רופאים לא יודעים להסביר, לא צריך לקום מהכיסא, גיל 30, אטלט, חיה, אני אומר לך בן אדם, חיה, גיל 30 לא צריך לקום מהכיסא, כאבי גב, חצי שנה, לא מבינים מה יש לו, משהו דפוק, משהו כאילו קיצוני, כאילו לא מצליח לזוז, כיסא גלגלים, בגיל, פתאום משום מקום, קם בבוקר הזה, מפה לשם, אחרי זה שנה, שנתיים, התחיל לעבור לו הסיפור הזה, אבל הוא הפך את זה לסיפור חייו, הוא הפך את הסיפור הזה, חתיכת אירוע, אחי. סופרמן, אטלט שעושה ריצות ומתאמן וקצין בצבא ומילואימניק וזה, לכלום בפיתה, והוא הולך היום ומרצה לאנשים על כמה החיים, על מה זה החיים, על מה זה, זאת אומרת, אז למה, איך זה מתקשר לפה? שזה דומה למה שקרה לך, זאת אומרת, לקחת איזשהו סיפור טראומטי, ומינפת אותו בצורה הכי טובה שאפשר, כי יש לך שתי ברירות. יכולתי לבכות על זה. בדיוק. או להחליט שאתה עכשיו מתמסכן והולך אחרי ומתנהג כמו שראית, זאת אומרת, בלי בית ומתמסכן ובוכה על זה, או להחליט, ללמוד מה לא לעשות, ולקחת את זה לצד הכי רחוק שאפשר, לצד הכי טוב שיש גם. תשמע, החיים זה כמו סרט, אתה יודע, יש בחיים קורבן, ובסרט יש לך קורבן שעושים עליו את זה, שהוא, אני חייב את זה, ויש את הגיבור שמציל אותו. כשאתה רואה סרט, אתה רוצה להיות הקורבן או הגיבור? כשאתה רואה סרט, עכשיו בבית שלך, אתה יושב, אתה רואה סרט, אתה רואה סופרמן, אתה רוצה להיות סופרמן, או שאתה רוצה להיות זה שמצילים אותו? מי אתה רוצה להיות? עכשיו, אם בסרט אתה רוצה להיות סופרמן, אז למה בחיים שלך אתה לא רוצה להיות סופרמן? למה בסרט רק אתה רוצה להיות סופרמן? למה בחיים אתה לא אומר לעצמך, אני הגיבור של החיים שלי, כל דבר שיבוא עליי, אני אזהן אותו, כאילו, אני אקרא אותו, אני אתקדם עם החיים שלי בדיוק איך שאני רוצה לחיות אותם, אני אנדס את החיים שלי בצורה שאני רוצה לחיות אותם בכל מישור שהוא, בזוגיות, בחברים, בבריאות, זה לא רק במשהו אחד, בכסף, בקריירה, זה בהכל, תראה כמה דברים אמרתי לפני כסף וקריירה. זה בהכל, זה בכל מישור. נכון. אז לקחת טראומה, הפכת אותה לסיפור של החיים שלך, והיום זו סיבה המרכזית להצלחה שלך. עשיתי גם קעקוע על זה. מה זה? עשיתי קעקוע. אתה רואה את הקעקוע הזה? Tough times, תראה למצלמה שתראה. זה קעקוע של מיכל דלק, ובפנים רשום Tough times. חזק. ובעצם זה תמיד מזכיר לי. אני את הקעקוע הזה עשיתי בתקופה אחת הטובות שהיו לי בחיים, בצמיחה, שעשיתי קרטונים של כסף, עשיתי את הקעקוע הזה. עשיתי את הקעקוע הזה כדי להזכיר לעצמי תמיד תקופות רעות בחיים יגיעו. בטח. הם יגיעו. צריך למנף אותם. לא משנה מה יקרה. נכון. תהיה הכי קטלני שתהיה.
גם אם אתה רגיל לעשות 1,000,000 שקל בחודש רווח נטו, פתאום תעשה 300,000, אתה מרגיש, וואו, רגע, מה זה, מה קורה? אני פי 3 פחות טוב. אז תקופות רעות בחיים יבואו, תקופות לא טובות יגיעו, ואתה צריך להבין שבתקופות רעות אתה פשוט בונה את המתקפה הבאה שלך, פשוט בונה את הצבא מחדש, לתקוף בצורה יותר טובה ויותר חזקה. יש לי איזה ג'וק קטן בראש כל פעם שנכנס לאיזו תקופה מאתגרת. יש לי ג'וק קטן, אני אומר לעצמי, איזה כיף, אני הולך רק לצאת מזה חזק יותר. ממש ככה, כמו איזה פסיכופת. זה למקצוענים, להגיע לרמה הזאת שלך עכשיו, זה אומר שעברת כמה דברים. מפתחים את זה, אבל זה בהתחלה, אתה בעין הסערה, אתה, וואו, מה זה, מה קורה לי, איפה אני, מה קורה פה, זה לא מה שאני רגיל. אז רגע, אז אוקיי, והיום, תראה, יש לך קהילה מטורפת, יש לך חשיפה מטורפת ברשתות, עוקבים אחריך אנשים, לומדים לך אנשים, מה, היה איזשהו רגע כאילו שפתאום משהו, היה לך איזה סרטון ויראלי, או איזה פעולות שיווק עשית, מה? תשמע אחי, אני לא רציתי לצאת לאינסטגרם, היה לי חלום להיות עשיר ואנונימי, הבנתי שעל האנונימי אני איך אוותר. כן? כן, ואני אגיד לך גם למה בחרתי לוותר על האנונימי, זה בעל כורחי, כבר הייתי עושה כסף, לא הרבה, 5,000, 7,000 דולר בחודש, הבנתי שאני יכול לעשות יותר, רציתי לעשות יותר, ונפלה לחיקי הזדמנות לפתוח מכללה, עם שותף. ובאמת, אתה יודע, אני חשבתי על הדבר הזה, וחשבתי על, כאילו, איך אני אמכור את ההכשרה, ואיך אני אעשה את הדברים האלה, ואיך אני אצא אתה יודע, בסוף זה לא טיול בפארק, אחי, ללכת למכור הכשרה, זה לא שאנשים עומדים בתור, הנה יש לי קורס, ועומדים בתור לקנות, זה לא ככה. צריך באמת שווק את זה ולעבוד בזה, זה עסק כל דבר ועניין. וישבתי וחשבתי על זה, והגעתי למסקנה שטוב, אני לא רוצה להיות המוכר קורסים, אני לא רוצה שאנשים יגידו עליי מוכר קורסים, אני לא רוצה להתאפס ככה. אבל מצד שני, מה, אני אתן לזה לעצור אותי? מה אני, יש לי ביצים קטנות, מה, אני כבש? המוכר קורסים, הסטיגמה הרעה. מה, בגלל שכמה אנשים, בגלל שאחוז קטן מהאוכלוסייה יגיד, הנה הוא מוכר קורסים, אז כל האנשים שאני יכול לעזור להם, אני לא אעזור להם? כן. מה זה, כל הכסף שאני יכול להכניס, אני לא אכניס? מה, אני דפוק? כאילו, למה שאני לא אעשה את זה? ישבתי באוטו, וקיבלתי את ההחלטה הזאת ברמזור אדום אחד, אחי. אני אומר לך, וחשבתי, ממש את הקונפליקט הזה עם עצמי, ואיך שהרמזור נהיה ירוק, אני הבנתי. אני הולך לעשות את זה. ואז התחלתי, אתה יודע, להניע את הגלגלים. הבנתי כבר מה זה עסק, הבנתי איך צריך לשווק, הייתי עובד גם בחברת שיווק, תקופה מסוימת, היה לי קצת ידע בסיסי במרקטינג, ופשוט נכנסתי, אמרנו בהתחלה, אני הכבשה השחורה של הכבשה השחורה, בכל מה שנוגע למסחר, אני עובד שונה מכולם, פשוט אמרתי את איך שאני, הצגתי את הצד שלי, וזה על ההתחלה, זה היה פה בידול, על ההתחלה, day one. בסרטון הראשון שלי, הבאתי לידים. בסרטון הראשון, אחי. אני לא מכיר אנשים שעשו את זה. בסרטון הראשון שלי, פשוט פתחתי את המצלמה, אחי. הסתכלתי על מה שכולם עושים, ואמרתי להם, תקשיבו, אתם מפגרים רצח, כאילו, זה לא צריך לעשות את זה. מה שכולכם קניתם, הקורס שכולכם קניתם מאותו בן אדם, או מאותו קבוצת מנטורים, לא יעשה לכם כסף. הנה סיבות למה, 1, 2, 3, 4, 5. אתם רוצים להבין איך כן, תעשו לי עוקב, ולאט לאט תלמדו, כאילו, כי אני נותן פה את הערך שלי בחינם, אני בחיים לא אמכור לכם, אני בחיים לא אראה את הלייפסטייל שלי, אחי, אני חי בלייפסטייל, בן זונה, אני בחיים לא מראה, בחיים לא מראה, באמת בפוקס, כאילו, אתה יודע, יש לי באמצע הבית בחלון, את כל הנוף של כל תל אביב, כאילו, ובגלל שזה קומה ממש גבוהה, אבל חוץ מזה, אני לא מראה באיזה אוטו אני נוסע, אני לא מראה באיזה מסעדות כמעט אני אוכל, אני לא מראה, הדבר היחיד שאני מראה כסף שלי, זה כסף שאני שם בהשקעה מסוימת. אני לא מראה לייפסטייל, ואני לא, אתה גם רואה, אני כאילו, חוץ מפולו שאני אוהב, אני לא קונה גם מותגים. לא קונה שום מותג. אז בגדול אמרתי לעצמי, טוב, יש כל כך הרבה אנשים שאני יכול לעזור להם, מה אני לא אעזור להם? באתי, עשיתי את זה על הוואן, ואז לאט לאט רציתי לפרוץ לשוק. אז אמרתי, טוב, איך אני יכול לפרוץ לשוק? מה אני יכול לעשות? חשבתי, אמרתי, בוא נביא לאנשים מוצר שאשכרה יגרום להם להצלחה. בוא אשכרה נעשה סוחרים רווחיים. וואו, אחי, אתה יודע, אתה מדבר עם ההוא. איפה למדת? אתה רווחי? לא. איפה למדת? אתה רווחי? לא. ככה, אחד אחרי השני, ככה. וואלה, כולם עושים את העבודה שלהם מסריחה, כי זה כבר מפעלים, אתה יודע, זה אין כבר את היחס האישי. אמרתי, טוב, אופה, הנה הבידול שלי, אני יכול להפוך בן אדם לרווחי. אני רק צריך שהוא יעשה את זה מספיק זמן. שנה, 2, כמה זמן שצריך. אני יודע שאני יכול לעשות אנשים סוחרים רווחיים. והתחלתי, אחי. והנענו, ובהשקה, אחי, הבאנו, אתה יודע, תקציב שיווק מסוים, והתחלנו לנהל את זה, ונהיה פה לאוזן. למי יש פה לאוזן היום בשוק ההון? מי היום שמוכר הכשרות יש לו פה לאוזן? אין, אתה לא תראה את זה קורה, אין פה לאוזן, אחי. כי יצרת קהילה שהיא קהילה אורגנית, אחי, זה לא רק, אתה יודע, יש לך אנשים שמה, אחי, לא, בשנה האחרונה אני לא נתתי בראש באורגני בכלל, רק לאחרונה.
רק לאחרונה. העוקבים, זה עוקבים שהגיעו, כשהיה, אתה מכיר את זה שהיה לחלק כסף בקניון? אז אמרתי, טוב. אמרתי, טוב. היית עושה את זה, הייתם מחלק כסף בקניון? כן, אמרתי, טוב. יש פה הזדמנות להביא איזה 100,000 עוקבים. תפסתי את הטרנד מהביצים, זיינתי אותו. עליתי מ-6,000 עוקבים לאיזה 120,000. וואו. ואז פתאום אני קולט שעשיתי משהו שהוא שיווקית מטומטם לגמרי ולא נכון. למה? או שלא מינפתי אותו כמו שצריך. כי זה לא הקהל יד שלי, אחי, באו לי כל האנשים האלה, והם לא הקהל יד שלי, כאילו, הם לא היו הקהל יד הרלוונטי. עכשיו, חלק כן, אבל הרוב לא. כן. ולא ידעתי איך מנף את זה, ואז אמרתי, טוב, שהזדיין האינסטגרם שלי, כל האורגני וזה, אני מתמקד כרגע בשיווק, אתה יודע, direct response marketing, התחלתי להריץ, כאילו, הבאתי אנשי מקצוע, התחלנו להריץ כל מיני אסטרטגיות כאלה ואחרות, וככה בשנה האחרונה ככה, כאילו, המכללה שלי רק ככה. ועכשיו, לקראת סוף 2025, אמרתי, בונה, אני אחד הבעלי עסקים, היותר מוצלחים פה כאילו שיש בתעשייה, אני לא מוכר בכלל, אנשים כאילו, מי שמכיר אותי זה אנשים כאילו מהשיווק שלי וזה, מזהים אותי קצת ברחוב, לא כזה הרבה, וכאילו זה אומר שאני לא מספיק משפיע על אנשים, אם לא עוצרים אותי ברחוב כל פעם, זה קרה לי שהסתובבתי עם חבר, אני אומר לך, יש בר פחים מהמעניין כושר, כן. אחלה גבר, אני ממש אוהב אותו, מדי פעם, אתה יודע, אנחנו יכולים ללכת לשחק סנוקר, לפוק אימון ביחד זה, אחי, הבן אדם הזה לא יכול להסתובב ברחוב, הוא בכלל לא. אחי, אתה לא ראית דברים כאלה, אחי. לא, אחרי הקמפיין הזה. לפני הקמפיין. וואלה. לפני. אחי, אני אומר לך, הלכנו פעם אחת לשחק סנוקר, אתה הולך, אחי, במסדרון, אתה עובר 10 שולחנות, צועקים בר, כאילו זה בר רפאלי, אחי, צועקים בר איזה 20 פעמים, אחי. כאילו, ואמרתי, רגע, אני מפספס משהו. כשזה קרה, הבנתי שאני מפספס משהו, שאני לא מספיק משפיע על אנשים. אם לא צועקים לי גם, לא בקטע של כאילו תראו אותי וזה, זה סימן שאני לא מספיק משפיע, וזה סימן שיש לי עוד מלא תקרות לפרוץ, אוקיי? חד משמעית. ובאמת מתוך המקום הזה אמרתי, טוב יאללה, אני ננעל על הרגע לתת בראש באורגני, וכן, מאז אותו רגע, היום כבר אני יכול להגיד לך שמאז עד היום, צברתי עוד איזה 15,000 עוקבים, ולהגיד לך, כן, יש פוסטים שמשנים הכל, אחי. אז אתה אומר שהיה איזה, אז וואו, אחי, אז אתה אומר שקודם כל, אם אנחנו לוקחים את זה לפרקטיקה שוב פעם, מהסרטון הראשון שלך, שעשית משהו שהוא סופר פרובוקטיבי, אבל אני לא בן אדם הממוצע שעשה לא, ברור לי, ברור שזה יחידות סגולה, ברור לי. אבל יכול להיות שמה שכן אפשר לקחת פה זה להיות קצת פרובוקטיבי. אני לא פרובוקטיבי. אבל תראה, לבוא ולהגיד, כל מה שכולם עושים זה חרטה, זה מה שזה עובד. זאת האמת שלי, אחי. לא התכוונתי. אז פרובוקטיבי אותנטי, נקרא לזה ככה. אחי, אני יושב איתך פה ואני אומר לך, שמה שהם למדים היום בקורסים במסחר בישראל, זה ביזיון גמור, אחי. צריך לעצור את האנשים האלה. אני אומר לך, זה מטורף. הסיכוי, הסבירות שמישהו ממילא יצליח במסחר, היא לא הכי גבוהה בעולם, כי צריך להשקיע לאורך הזמן, וכשאתה עובד עם שיטה גרועה, הסבירות יורדת ב-90%, אז כאילו אתה 10% של 10%, אתה מבין? זה לא הגיוני, כאילו, זה לעשות את זה. אני אגיד לך גם אחד הקורסים הכי נמכר היום במדינת ישראל, אתה יכול להיכנס ליוטיוב, אותו חומר אתה תראה, קופי פסט, אותו חומר אתה תראה. זה מטורף, ראיתי כאילו, פשוט יש לי תלמידים שלמדו במכללות ואז באו אליי. זה פשוט נראה לי אנשים משלמים בשביל שירות, אחי, אתה מבין? יש ערך מוסף בשירות ובליווי, ומבחינתי, גם אם קנית קורס גרוע, לא נורא. סבבה, אני גם קניתי קורס גרוע. זה סבבה. גם אני קניתי קורסים גרועים, בטח. זה בסדר, אתה יודע למה? כי וואלה באיזשהו מקום לפחות עשית את הצעד, לפחות הבנת עכשיו אתה רוצה את זה או שאתה לא רוצה את זה. אני קניתי קורס גרוע, זה לא גרם לי להצליח, אבל זה גרם לי להבין שאני רוצה להצליח. ומבחינתי הייתי משלם על זה עוד פעם, כאילו, באמת. ואתה יודע להגיד שהיום, זאת אומרת, כל העבודה על הקהילה שיצרת, ועל נקרא לזה פרסונל ברנד שיצרת, זה בסוף רואים שורת, זאת אומרת, הדבר הזה מתרגם לפרנסה בסוף. זאת אומרת, זה משהו שכאילו לקחת על עצמך את כל הפרסום וכל העוקבים וכל הזה, זה משהו שכאילו מביא איתך בסוף גם שורת רווח. אינסטגרם זה כלי, בכללי סושיאל מדיה זה כלי שהוא עד עכשיו לא מנוצל מספיק, עד בימינו. אני לא עכשיו הבן אדם שיגיד כמה אפשר כסף לעשות באינסטגרם ושזה הדבר הכי טוב, כאילו אני לא, זה לא הזה, זה לא הדמות הזאת שתבוא ודבר איתך על סושיאל מדיה, כן. אבל אני אומר לך בתור בן אדם שהוא נמצא שם, ואני רואה את כמה שאני מוציא כסף על זה ומשאבים, לעומת מה שאני מקבל בחזרה, מהיום יום שלי כאילו. זה מטורף. זה מטורף. זה מטורף. יפה. ואפשר לעשות בזה חייל מטורף. מהמם. טוב, תראה, אני רוצה להקדיש את 5 דקות האחרונות שלנו, נושא שכנראה אנשים חיכו לו. אנחנו נעשה איזה פרקטיקה, כי אנחנו ככה, בלי ששמנו לב, גלשנו בזמנים. שלא יבוא לי פה על הראש, תן לי פה איזה מטאטה, יעיף אותנו החוצה. נשלח לו איזה ביטקוין אחד, אחי, נגיד לו, תן לי הערכת זמן. בוא נדבר רגע על נדל"ן. אתה קונה נדל"ן? לא. כלום. עוד לא. לא מאמין? באיזה קטע אידיאולוגיה?
תשמע, אני אגיד לך מה, אני בשנות ה-20 של החיים שלי, כן. אני חושב שיש לי מטרות מסוימות בחיים, ויש לי תוכנית מסוימת להגיע אליהן, ואני חושב שלקנות נדל"ן בגיל צעיר, מבחינתי, זה משהו שהוא לא חכם, כי אני חושב שגילי 20 עד 30, נועדו לפעולות מסוכנות, בצורה מטומטמת, שיכולה להניב תוצאות מפגרות לגמרי, כאילו, שיכול להניב תוצאות לא נורמליות. ובגלל זה נדל"ן, כאילו, זה פחות מושך אותי כרגע, אבל הנה אני אומר לך, לא יצא מצב, שבעשור של 30 עד 40, לא יצא, אין חיה כזאת, בגיל 30 מבחינתי, באותו יום אני כאילו קונה דירה. זה משהו שאני יודע שאני אעשה. נדל"ן זה must. אתה מכיר את היתרונות שיש לנדל"ן מול שוק ההון, כמו מיסוי ומינוף ודברים כאלה? תקשיב, אני אומר לך, יש לי בן משפחה, בן 50 אחי, הבן אדם עשה כסף בחיים שלו דרך עסקים, התחיל פה ושם לעשות פליפים, כי הוא איש מקצוע, יודע לשפץ וכאלה. היום אחי, הבן אדם בן 50, חי ברמת חיים הכי גבוהה שתראה, 5 ילדים, בית, מכוניות, הכל, רק נדל"ן, לא עובד כל היום פה ושם ונהנה מהחיים שלו, אחי. ובאמת אני אומר לך, הנה, אני ראיתי את זה ביום יום, בחיי היום יום שלי, יש לי את הדוגמה החיה לזה בבית, כאילו. נכון. ואני אומר לך, אני אגע בנדל"ן, עוד פעם, אני פשוט חושב שנדל"ן אמיתי, הוא לא שמור לאנשים שהם צעירים, והוא לא שמור לאנשים שאין להם הרבה כסף. אני חושב שכשאתה צעיר, גם אם יש לך הרבה כסף, עדיף לך לעשות פעולות שיכולות לשנות לך באמת החיים לטווח ארוך, סבבה? כי אני באמת מאמין שלהביא כסף משמעותי, אתה יכול לעשות את זה ב5 שנים. ואם אתה יכול לעשות את זה ב5 שנים, של באמת להינהל על משהו, אז עדיף ששנות ה-20 עד 30 שלך, תשקיע בפעולה. תשמע, סתם דוגמה, כך אנשים שהשקיעו, לא יודע, אני אלך איתך, נגיד בן אדם עכשיו, יש לו בצד $100,000, בסדר? לא... לקח $20,000, חילק אותם בכמה מטבעות קטנים שיכולים להתפוצץ. בום, תפס באחד מהם מכה, עשה עוד $50,000. זה יכול ממש לשנות לו את המשחק. עכשיו, תשמע, אם הוא היה לוקח את $100,000 האלה לנדל"ן, הוא היה צריך להשכיב את כולם שם. עכשיו, אתה יודע, אנחנו דיברנו פה על חלק קטן, מה הוא יעשה עם שאר הסכום? פתאום קונה פה מניה יותר בטוחה, פה מניה יותר וולטילית. בסוף אני באמת חושב שכשאתה צעיר, יש לך את היכולת לקחת ריסק, שכשאתה מבוגר אין לך, כי אתה רוצה בית, ואתה רוצה משפחה, ואתה רוצה חיים טובים יותר, ואתה רוצה חיים בטוחים יותר ויציבים יותר, ואתה לא רוצה שהחיים של הילדים שלך יהיו כאילו כמו איזה, אתה יודע, אתה רוצה שיהיה איזשהו סוג של משהו שרגילים אליו, ואוהבים אותו. אז אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שההחלטה בין אם להשקיע בגיל צעיר בנדל"ן או לא, תלויה בבשלות המנטלית שלך. תלויה בבשלות המנטלית שלך. אם אתה מגיע בגיל 20, 21, 22, למצב שיש לך הון, ואתה בבשלות מנטלית חזקה, אולי, גם אפשר עוד להתווכח על זה קצת, אבל אולי אני הולך עם מה שאתה אומר. אבל בן אדם שהוא ממוצע, אני בגיל 21, אתה יודע איפה הייתי בדרום אמריקה, הלכת לחפש אותי, בגיל 21, חוזרתי לארץ, אם הייתי קצת יותר חכם, אני הדבר הראשון שהייתי עושה, הייתי ישר קונה נדל"ן, יש בזה, תראה. תשמע, אני חייב לשאול אותך משהו, אחי. אתה יודע, יש לי סיפור, אחי, תקשיב, זה משהו שטמטם אותי, וזה אחת הסיבות שאני ענתי, אחי. בסדר? יש לי חבר, עבד כל החיים שלו, מלצרות, בטבח, בדברים, כאילו חסך כסף, חסך שקל לשקל, אחי, היה לוקח בחורות במקום דייט במסעדה, היה לוקח אותה לים עם בקבוק יין ב-30 שקל, כדי שהוא לא יתתח לשלם על הדייט, אחי, הרבה כסף. כזה חוסך שקל לשקל, אחי. סבבה? ברמה כזאתי. קורקינט ולא אוטו, אתה יודע, כאילו, ואני שואל אותו, למה אתה חוסך ככה? למה, מה אתה מפגר? יש לך את כל החיים לעשות כסף. והוא אומר לי, תשמע, אני חייב להגיע ל-X, כשאני אגיע לסכום הזה, אני אקנה דירה, ואז אני אתחיל לחיות. ואני כאילו מהצד מסתכל על זה, ועכשיו בשלב הזה אני כבר מרוויח כסף ממסחר. ואני מהצד מסתכל על זה, ואני אומר, בוא נהיה בן זונה מטומטם, מה אתה עושה? אתה עכשיו תלך, תיקח את כל הכסף שחסכת כל החיים שלך, תשים אותו בדירה, תכניס דייר, יש הפרש, אתה צריך להשלים את ההפרש, אין לך שום מיומנות כסף, אתה לא יודע איך לעשות כסף, אתה יודע רק להחליף זמן בכסף, זאת אומרת ללכת לעבוד רגיל, שאין בזה בעיה, אבל אתה רק ככה אתה יכול לעשות כסף, ואז מה שאתה עושה, אתה יוצר לעצמך בעצם הוצאה חודשית גבוהה, שזה השקעה, סבבה נדיר, זה יעשה לך כסף בהמשך, אבל מה שאתה עושה, אתה במקום לייצר מומנטום, אתה נועל מומנטום. אתה בעצם מחסל את היכולת שלך להתפוצץ. כאילו, ככה הסתכלתי על זה מהצד. אמרתי, בונה. ועוד פעם, אתה יודע מה? יכול להיות שזה קשור כל אחד מה שאמרתי בהתחלה, כל אחד והקלף שהוא קיבל. יש אנשים שבטוחים בעצמם, שהם הצליחו לעשות כסף, ויש אנשים זה מה שדיברתי על הפשלות מנטלית. אולי לא בטוחים בעצמם שהם יכולים לעשות כסף, אז יאללה, אני אלך על הבטוח. תראה, בסוף יש תוכנית. ככל שהפער בין ההוצאות להכנסות שלך הוא גדול יותר, זאת אומרת, תזרים חיובי כמובן, כן. אנחנו לא מדברים על אנשים שלא מצליחים לסגור את החודש. לא, זה מן הסתם. אנחנו מדברים על אנשים, ככל שהפער שלך גבוה מההוצאות להכנסות שלך,
ככה יש יותר מקום למשחק. אני כשמגיע אליי חבר'ה צעירים, בסדר, ממש חבר'ה צעירים בני 21, 2, 3, שרוצים להשקיע את הכסף שלהם, יכול להיות שאני אקח, נגיד אם יודעים לשים בצד 10,000, 5,000 שקל בחודש, בסדר? כן. אז יכול להיות שמה שאני אחליט לעשות, זה לדעת, מה שאני אחליט לו זה לנתב חלק מהכספים, נגיד 1,500 שקלים, לנתב אותם לפער הזה, בדיוק מה שאמרת, בין הצ'ק למשכנתה, בסדר? שתוכל, כן. זה כמו השקעה לכל דבר. כן. ואת השאר אני אגיד להם, אני אפזר להם את זה לקופות. אני מתאים להם את זה בדיוק למידות שלהם ולמה שהם צריכים. יפה מאוד. אני חושב שהשילוב בין נדל"ן לשוק ההון הוא פנומנלי. מושלם, כן. הוא הדבר הכי טוב שאפשר לעשות. יש משהו בביטחון, יש כוח למינוף, אגב, בסדר שגם לא דיברנו על זה. מינוף בשוק ההון, אפשר גם למנף בשוק ההון בכל מיני מכפילים כאלה. אתה יודע מה, אני אסכם את זה, אחי. אני באמת חושב ככה, 0-1, סבבה, אם בחיים אתה רוצה להגיע למצב שעד איזשהו גיל אתה 100. סבבה, אתה 100 מ-100. אתה מגדיר לעצמך מה זה 100, אתה רוצה להיות שם. כן. 0-1, שזה רק להניע, שזה עכשיו, אתה יודע, הגלגול הראשון הוא הכי קשה. אני לטובת שוק ההון, תמיד יהיה גם לקריפטו, כאילו, זה נגיש, זה לא פשוט, כן? אבל אתה לומד הרבה על עצמך, אתה יכול ממש להתגלגל מסכום כסף קטן, סכום כסף גדול. הנה, קח אותי לדוגמה, עשיתי אתגר, לקחתי $5,200, שמתי בחשבון מניות, אמרתי לאנשים, כמה זמן שיקח לי, אני אהפוך את זה ל100,000 שקל. היום אנחנו באתגר הזה כבר, אני לא יודע כמה, הרבה מאוד חודשים, כמעט, התחלתי אותו ב-10 לאפריל, היום אנחנו בינואר 2026, התחלתי אותו ב-2025, 8 חודשים, יש לי פה $26,000. תיק שהתחיל ב$5,200, סבבה? זה מה אני אומר 0-1. אפשר לעשות 0-1, וזה רק מניות, בלי קריפטו. אבל תחשוב... אפשר לעשות 0-1 בשוק ההון, אבל הכסף הגדול, המינוף, לחסוך מיסים, לעבוד עם כסף של בנקים, לעבוד עם כסף של חברות, להביא משקיעים, נדל"ן יש לו את היכולת הזאת. אני יכול להגיד לך שכשאני אהיה כבר באזור ה-35, ואני יודע שאני אשב על, אתה יודע, 8 ספרות, כאילו, אין סיכוי עכשיו שאני מכניס, אין סיכוי שאני מכניס 10-15 מיליון שקל למניה, כאילו באותה תקופה בחיים. תלוי מה בתזרים שלי ובזה שלי. אנחנו נדבר על זה אחר כך, אני חושב שאתה מחר ready to go להיכנס לעסקה, נדבר על זה אחר כך, אבל... אני לא אכנס, אבל אתה יודע למה? כי אני מעדיף שהכסף שלי יישב במשהו שהוא יותר נזיל ומסוכן. אבל יש גם עניין, דיברת על $20,000 האלה, לצורך הדוגמה מקודם. קח את $100,000 האלה, תמנף אותם במשכנתה, ותעשה צורות של 15%, 20%, בסדר? נדבר על הצורה ההונית, וזה גם, הייתי איתך מאוד... מה עושה 20%, אחי? אני מדבר איתך צורה ההונית, והייתי מאוד פסימי. וגם מבחינתי, אחי, אני אגיד לך, בשיא הכנות, 20%, גם אם זה בשנה, זה לא הרבה מבחינתי. אבל אחי, תעשה 20% על $1,000,000, ו-20% על... 50% על $20,000, אתה יודע, זה לא משנה, בסוף זה הבוטום ליין, אתה יודע. כן, כן. אז זה בעיניי כוח שיש לנדל"ן, ברמת העיקרון אין נכון, לא נכון. נכון, וכל אחד והיד שלו, כל אחד והקלף שהוא קיבל, והמבנה אישיות. נכון, המבנה אישיות שלך בשלות המנטלית. אתה יודע, אני אגיד לך משהו, אני לא מבין גדול בתורה, אבל אני יודע שיהודים יודעים לעשות כסף. נכון. ויש משהו שרשום בגמרא, את הכסף שלך אתה צריך לחלק אותו שליש. שליש בעסקים, שליש במה שנקרא שם סחורות, מניות, דברים כאלה, ושליש בנדל"ן. וזה באמת, אתה יודע, אם זה כתוב אז שם, יהודים תמיד ידעו דבר אחד בחיים האלה, וזה לעשות כסף, וזה די מסכם את הכל, שאתה צריך בסוף לשלוט בתחומים האלה, אם אתה באמת רוצה, כאילו, פוצץ. לגמרי, זה גם בדיוק מה שאני עושה, יש לי כמה עסקים, שאני גם סוחר לטווח ארוך, גם עושה, אתה יודע, סווינגים כאלה קצרים, אני לא בקטע של מסחר יומי. אין, אני אומר לך, תלמדו מירדן, עכשיו תשימו לו סאב לערוץ, יא פריירים. טוב, אז זהו, אז קיצור, תקשיב, אני באמת, היה לי הכי כיף בעולם, אני מודה לך לאללה שהגעת, ואני מקווה שכל מי שהזין וכל מי ששמע קיבל פה חומר סופר פרקטי, אני חושב שמה שהיה פה בשעה האחרונה זה זהב טהור, אפשר ללכת ולהריץ את זה בלופים בבית. ממש. אז תודה לכם שהקשבתם, אני הכי אשמח בעולם שתשאירו פה עוקב, שתמשיכו לשאול שאלות, שתמשיכו לעשות לייקים ולשתף, כי זה מה שנותן לי את הדרייב ואת הכוח להמשיך לעשות את זה בשבילכם, ולהביא פה אנשים כמו שלב מהטופ של הטופ, כדי שייתנו לכם מהערך ומהידע שלהם. אז עד הפעם הבאה, פיס. יאללה ביי.